נולדתי בעיירה שקוראים לה נובוסליצה, בסרביה. אני זוכרת את הילדות מאוד מאוד משפחתי. היו שרים, היו מנגנים. הורים מסורתיים, אבא שימון, אמא פרידה, אסתר הגדולה, ברל הסנדוויץ' ואני הקטנה. לא היינו עשירים, אבל לא חסר לנו שום דבר. יום אחד הרומנים אספו את כל העיירה, הובילו אותנו דרך הרים וגאיות, הרבה מתים לצד הדרך משיירות שקדמו לנו. אחי השפיע עליי ששני ילדים התחילו לצעוק, אמא, אבא, קחו אותנו. הם נשארו שם לתמיד. זה נחרט לי מאוד במוח, ואני שאלתי את האמא שלי, אמרתי, אמא, אם לי לא יהיה כוח ללכת, גם אותי תזבי לצד הדרך. הביאו אותנו לטרנסניסטיה, חילקו אותנו לקבוצות, קבוצות. היו שם דירים ואורוות, הכניסו לשם כמה אנשים שרק יכלו להיכנס. שכבנו אחד על יד השני. הכפור היה היום ונורא. אמא שלי קיבלה דלקת ריאות. אני שכבתי על ידה מצד אחד אני, מצד אחד אחי. בבוקר כשקמנו, אבא אומר, אמא נפטרה. אבא היה רצען במקצוע. שמעו בכפר שיש לו את המקצוע הזה, מיד הביאו לו עבודה. נתנו לו חדר. אני שכבתי שם 11 חודש, עד ששוב עמדתי על הרגליים. אבא שימון, אבא שימון, הוא הציל את חיינו. רצינו את ארץ ישראל. רצינו להיות בארץ. והיינו מאושרים שהגענו ארצה. בשנת 50 עשינו חתונה משותפת, אחותי ואני ביחד. בעלי, אריה אברמוביץ', היה בעל מאוד מאוד מסור. בנינו משפחה מאוד יפה, 3 ילדים, 10 נכדים, 3 נינים, ככה שנחת יש. ולהדליק משואה בשביל המדינה שלי, אין דבר יותר מרגש. אל תעשה שאני אבכה.